אז כמו שנאמר, הכותרת של ההרצאה שלי זה מהי על גודלו של העם היהודי בישראל, ההיסטוריה של חוק ההפלות בישראל, וזאת שנה, הייתה שנה ככה בפרספקטיבה בינלאומית, שנה מאוד משמעותית, דובר הרבה על הנושא של הפסקות היריון, זכויות נשים, זכויות העובר, אפרופו ההתפתחויות האחרונות בארצות הברית, וזו הזדמנות באמת טובה לחשוב קצת על ההיסטוריה של החוק הישראלי, שהוא חוק באמת מעניין, יוצא דופן בהמון בחינות, חוק שאני חושבת שלא מספיק ככה דובר על ההיסטוריה המיוחדת שלו. אז קצת ככה רקע שככה ימפה את ההתפתחויות. חוק ההפלות המקורי בישראל נולד בעצם ב-1936. הבריטים חוקקו את פקודת החוק הפלילי, סעיף 175 לפקודה, שהיה הסעיף המרכזי מבחינת ההסדר, הוא הטיל איסור פלילי גורף על הפסקות הריון, היה סעיף אחר שהטיל גם אחריות פלילית על האישה. העונש המקורי היה 14 שנות מאסר. אז כשמדינת ישראל קמה ב-1948, בעצם נמצא את ההסדר הזה כלשונו. רק בשנות ה-60 העונש הופחת מ-14 ל-5 שנות מאסר, בוטלה גם האחריות הפלילית על האישה, אבל ההסדר הזה עמד בתוקף הרבה שנים. ב-1952, בתיק שהגיע לבית המשפט המחוזי בחיפה, עמד לדין רופא, גניקולוג, בשם הורוויץ, הוא עשה הפסקת היריון לאישה נשואה, היו לה שלושה ילדים, זאת הייתה הפסקת ההיריון השלישית או הרביעית שלה. במהלך ההליך הוא חורר לה את הרחם, בגלל הצורך להסתיר, לקח זמן עד שהגיע לטיפול רפואי, היא נפטרה בסופו של דבר, הוא עמד לדין פלילי, במקור התביעה, היועץ המשפטי לממשלה ביקש להרשיע אותו ברצח, אבל בית המשפט הרשיע אותו רק בהריגה, נגזרה עליו שנת מאסר אחת. מה שמעניין בפסק הדין הזה, זה שגם בית המשפט בישראל אימץ פרשנות שלמעשה כבר אומצה באנגליה שנים קודם לכן, שבעצם לקחה את המושג של בניגוד לחוק, unlawfully, שככה, ובית המשפט אומר, רגע, כשכתוב שאדם אשם בעבירה פלילית רק כאשר הוא עושה את המעשה הזה בניגוד לחוק, בעצם הכוונה היא שזה לא כולל מקרים כאשר הפסקת ההיריון היא הכרחית לשם שמירה על חייה של האישה או על בריאותה. ובית המשפט גם הוסיף וקורא קריאה לכנסת ואומר, לאור מה שראינו בתיק הזה, אז אולי תתכבדו ותעשו משהו עם החוק הזה, אבל הכנסת לא עושה כלום הרבה שנים. באמצע שנות ה-50 יוצאות הנחיות של היועץ המשפטי לממשלה, חיים כהן דאז, הוא בעצם מנחה שלא להעמיד לדין פלילי, לא לאכוף בעצם את הסעיפים האלה, אלא אם כן יש נגרם מוות, האישה לא הסכימה, זה לא בוצע על ידי רופא מוסמך, או בצורה רשלנית. בשנות ה-60, דבר שלא יודעת כמה מכם יודעים, קופות החולים מחליטות לקחת יוזמה, בחלק מבתי החולים מוקמות ועדות להפסקת היריון, ובאיזושהי פרשנות מאוד יצירתית של החוק המנדטורי הדרקוני הזה, הם בעצם נוסף לעילה של סכנה לחיי האישה או לבריאותה, בעצם בהנחיות לוועדות נקבע שהן יכולות לאשר הפסקות היריון גם על בסיס מום בעובר, אונס או גילוי עריות וגם סיבות פסיכו-סוציאליות. ואז התוצאה היא שבמשך המון שנים בישראל יש הפסקות היריון בהיקף די גדול,
חלק משמעותי מהפסקות ההיריון האלה הם במסלולים עוקפי חוק, אבל חצי רשמיים, נניח הם פונות לוועדות האלה, אבל יש ספק גדול ביחס לחוקיות של ההנחיות האלה. אז ההערכה היא שבאותם שנים יש בין 40 ל-60 אלף הפסקות היריון בשנה, שוק שחור לצד אותם מנגנונים חצי רשמיים. ואז ב-1972 שר הבריאות ממנה את מאיר גבאי לעמוד בראש ועדה, ידועה בשם ועדת גבאי, כדי שתמליץ על אלטרנטיבה, על מתווה חדש אחר לחוק הפלות. הוועדה יושבת על המדוכה שנתיים, וב-1974 הם מפרסמים את ההמלצות, וההמלצות בעצם אומרות, בואו נאמץ את המודל הזה שכבר קיים בחלק מבתי החולים בישראל של ועדה, ועדה שמאשרת הפסקות היריון, והעילות המוצעות על ידי הוועדה הם 6, סכנה לחיי האישה, סכנה לבריאותה, חשש למום העובר, אונס, גילוי עריות, גיל, עילת גיל, וגם סעיף סוציאלי. אז הדבר הזה זורק את הכדור לשולחנה של הכנסת, וב-1975 מונחת על שולחן הכנסת הצעת חוק פרטית של 22 חברי וחברות כנסת, גם מהמערך וגם מהליכוד, לצד שמות כמו חביב שמעוני וחייקה גרוסמן מהמערך ויוסי שריד, אז יש גם, חותמים גם אהוד אולמרט וידידיה בארי ועקיבא נוף, אז בהחלט רשימה מגוונת. הם מאמצים, הם לוקחים את המלצות ועדת גבאי כפי שהן, אבל באופן מאוד מעניין הם מוסיפים עילה נוספת להפסקת היריון, שההיריון אינו מנישואים, וזה בעצם אומר שרווקות ונואפות נכנסות לתמונה כקבוצה, ככה כמעמד שעל בסיסו ניתן לאשר הפסקת היריון. במקביל, או למעשה טיפה קודם, זה כבר קורה ב-1974, מרשה פרידמן מגישה הצעת חוק פרטית משלה. היא מציעה שתותר הפסקת היריון בהתאם לרצון האישה עד לשבוע 12 של ההיריון. אל תשכחו, השנה היא 74, כשהיא מגישה את הצעת החוק שנה קודם, בית המשפט העליון האמריקאי מכריז על רו ורסוס וייד, זכות האישה על גופה. ה-12 שבועות האלה זה בדיוק שיטת הטרימסטרים שנקבעה ברו ורסוס וייד, ומה שמרשה פרידמן מציעה זה זכות חופשית, זה משהו שהוא פחות ליברלי ממה שנקבע ברו. היא מציעה עד שבוע 12 בהתאם לרצון האישה, ואחר כך העילות המסורתיות, סכנה לבריאות האישה, לחיי האישה, אונס, גילוי עריות וכן הלאה. החוק, שתי ההצעות עוברות בקריאה טרומית לוועדה לשירותים חברתיים, שבראשה עומדת חייקה גרוסמן. חייקה גרוסמן דואגת מהר מאוד לנפנף את ההצעה של מרשה פרידמן מהשולחן. מרשה פרידמן לא שכחה לה את זה, ובספר הזיכרונות שלה היא דיברה על איך חייקה גרוסמן לא הייתה מספיק פמיניסטית וכן הלאה, לא אכנס לזה, אבל בכל מקרה הצעת החוק של מרשה פרידמן יורדת מהשולחן מהר מאוד. מה שנותר זה הצעת החוק של הוועדות, והיא הובאה כאמור לאישור הכנסת ואושרה ב-1977, וזה אושר כחלק מתיקון לחוק העונשין. אז זה הסעיף שעבר בכנסת, ושימו לב שמה שקרה עוד בשלב האחרון, זה קרה בקריאה שנייה, נשמטה התייחסות למספר ילדיה מהעילה הסוציאלית, העילה החמישית, שעברה ב-77, אז זה נמחק בקריאה שנייה. והתפתחות אחרונה חשובה היא שב-1980 נמחק הסעיף הסוציאלי,
אחרי הבחירות ב-77, הליכוד עלה לשלטון, כחלק מההסכם עם המפלגות החרדיות, הוסכם, זה מה שהם דרשו, הם טענו שזה חריגה מהסטטוס קוו, ואכן הסעיף הזה נמחק זמן קצר לאחר שהחוק עבר בכנסת. אז קצת רקע, איך, למה החוק הזה עבר כפי שהוא עבר, ואיך אנחנו צריכות וצריכים להבין את הסיפור מאחורי החוק הזה. אז כשקוראים את דברי הכנסת, וקראתי שוב לקראת ההרצאה, וכל פעם ככה זה ככה כל כך מעניין לקרוא את השיח שהתנהל שם, אז היה ברור שהחרדה הדמוגרפית הייתה גורם מאוד מאוד משמעותי בדיון הזה, אבל אם בעוד בשנים הראשונות של המדינה החרדה הדמוגרפית הייתה תמצית הכל, אז כשהיה הדיון על חוק ההפלות באמצע שנות ה-70, אז כבר מה שעולה מהדיון זה תפיסה יותר מורכבת, זו תפיסה שבעצם אומרת כן, עידוד ילודה מאוד מאוד חשוב למדינה היהודית, אבל צריך גם להתחיל לחשוב על ויסות ילודה בקרב שכבות נכשלות, ועדות שישבו בשנות ה-80 והצביעו על הקשר בין עוני לבין נכשלות חברתית, אז בעצם יש מה ששמים שם על השולחן, זה שאנחנו חייבים לאמץ פרקטיקות של תכנון משפחה בקרב העניים, זה אינטרס לאומי מובהק. ועוד תמה מאוד משמעותית בדיון זה הבנה שהמדינה מזמן איבדה שליטה, ההפסקות הריון, אף אחד לא בדיוק יודע בכמה הפסקות הריון מדובר. המדינה, היה ברור שהמדינה צריכה להחזיר לעצמה שליטה על תחום שהפך להיות תחום פרוץ לגמרי, וחלק מהסיפור זה גם היה הנושא של הבטחה, טיפול רפואי ראוי לא לסכן את בריאותן של נשים, דרך אגב, גם לשם האינטרס הלאומי, נכון? שהן תוכלנה אחר כך להמשיך וללדת ילדים בריאים. אז היה שם שיח עם מספר מאפיינים מאוד מובהקים. קודם כל, הם דיברו רק על יהודים, זה ממש מעניין, כאילו אין ערבים במדינה הזאת. אני הצלחתי למצוא ציטוט אחד של חבר כנסת ערבי, תופיק טובי, שדיבר על משהו אחר, אני עוד אגיע לזה, אבל הערבים לא היו בכלל חלק, לא בנוכחות הפיזית של חברי כנסת ערבים, וגם לא בשיח שכל כולו היה על העם היהודי בישראל. לא היה כמעט שיח זכויות, זה בוודאי לא היה שיח דומיננטי, מאוד מעניין, כאמור, שיח שנועל בכנסת שנתיים אחרי Roe vs. Wade, ואף אחד לא דיבר כמעט במונחים של הזכות האישה על גופה או זכות לחיים של העובר, זה ממש, זה היה בשוליים של השיח, אני עוד אגיע לזה. ועוד דבר מאוד... כן, וואו, כבר? טוב, אז אני ממש אתקדם. אז עוד דבר מאוד מעניין זה שמתנגדים ותומכים דיברו בשפה מאוד מאוד דומה. הצורך שלנו בעידוד ילודה, וכל ההבדל היה באמת המחלוקת לגבי הנושא של שימוש בהפלות כאמצעי לתכנון משפחה. אז יש כאן שלושה ציטוטים של תומכים ושלושה ציטוטים של מתנגדים, ואם אתם רואים ככה את התמות האלה, כולם מדברים על מה יהיה גודלו, מה עם על גודלו של העם היהודי בישראל, וכל ההבדל הוא באמת האם לצד עידוד ילודה אנחנו גם צריכים מכשיר בצורת הפלות על מנת ככה להשפיע באופן חיובי יותר על תכנון משפחה. עוד דבר מאוד מעניין, הזכרתי קודם התייחסות למספר רב של ילדיה נמחק מהחוק בגרסתו האחרונה, וזה מראה עד כמה מקיר לקיר הדבר הזה היה משמעותי. מי שהעלה את הרעיון למחוק את זה היה חבר הכנסת אריה אלקוריון מהמערך. מאיר פעיל לא האמין וצעק לו, מה זה, איזה קנוניה זו, כי הוא שיתף פעולה עם חבר הכנסת מנחם ידיד מהליכוד, אבל אריאן קוריון אמר, איך אני אחרי השואה יכול להצביע עבור סעיף כזה, וזה היה התיקון היחיד לחוק שעבר בקריאה שנייה
ושינה את החוק. ההקשר הפוליטי ממש ממש מהר, שנות ה-70, לפני חוק יסוד כבוד האדם וחירותו, אין מהפכה חוקתית, בית המשפט העליון עוד לא הכריז עליה לפחות, אז זה מסביר את היעדרו של שיח הזכויות, וכמובן תפיסות מסורתיות ביחס לנשים ונשיות מאוד מאוד בולטות, שאפיינו חקיקה מוקדמת, כמו חוק שירות ביטחון, הפטור לנשואות ההרות והאימהות. אז הדבר הזה שהאימהות של נשים היא בראש ובראשונה עניין ציבורי, מאוד מאוד היה נוכח בחוק הזה. ומנגד, כמו שאמרתי, ההתפתחויות האלה בעולם המערבי, לצד ארצות הברית, גם ב-1975, בית המשפט לחוקה הגרמנים, יש פסק דין מאוד מעניין על זכות האישה מול הזכות לחיים של העובר, אבל כאמור אצלנו זה כמעט לא היה. הייתה מעט, הייתה זווית פמיניסטית ככה, באמת מתי מעט ככה, אולי כף יד אחת, מאיר פעיל, מרשה פרידמן, שולמית אלוני, תופיק טובי, אברהם לברון, אבל בסך הכל מיעוט שבמיעוט דיברו על הסוגיה של הפלות במונחים של זכות האישה לגופה. זה היה שיח שהיה יחסית בשוליים. עוד דבר מעניין וחשוב במיוחד על רקע התפתחויות עכשוויות, זה איפה היו הדתיים ואיפה הייתה ההתנגדות הדתית לחוק. אז אתם בוודאי יודעים, היהדות בניגוד לזרמים מסוימים בנצרות, אין לה את העמדה הזאת המאוד אוסרנית ביחס להפלות, העובר הוא לא נחשב לאדם, ויש עדיפות לחיי האם ולבריאותה, ואז מזה נגזרת עמדה שמכירה בלגיטימיות של הפסקות הריון במקרים מסוימים. לעומת זאת, הנושא של סטטוס הוא הרבה יותר חזק ביהדות, הממזרות, והדבר השלישי החשוב זה עד כמה חשוב המודלים האלה של משפחתיות מסורתית, אבא, אימא והמון ילדים, ומתוך זה עוצבה העמדה החרדית והדתית כפי שהיא נשמעה כחלק משמעותי מהשיח. אז למשל, העילה של הריון משלא מנישואים לא הייתה לה כמעט התנגדות, עברה ככה. עיקר ההתנגדות הייתה לסעיף הסוציאלי, ואז למרות שהייתה לשון מתלהמת, רצח עוברים, זאת אומרת, זה הרבה שמענו בשנה האחרונה, אפרופו פסק הדין האחרון בארצות הברית, אבל כשקוראים את הניואנסים, כשהם אמרו רצח עוברים, הם אמרו רצח עוברים כאשר היא עושה את זה בגלל מספר רב של ילדים במשפחה. והנה הציטוטים, ואני לא אקרא אותם כדי לרוץ מהר מהר הלאה. ומכל הדברים הללו, עוד מאפיין מאוד מאוד מעניין של החוק הזה, זה שהחוק נולד כשאין פה שום התייחסות לגיל ההיריון בלשון החוק. גם דבר שהוא כמעט ללא תקדים. וכשניסיתי לחפש, אז מצאתי שלושה חברי כנסת שלאורך הדיון התייחסו לסוגיה הזאת. אז בנימין הלוי, בקריאה הראשונה, אמר, רגע, רגע, חשבתי שאנחנו מדברים רק על 12 השבועות הראשונים, וזרח ורהפטיג אומר, איפה לחייקה גרוסמן, איפה השלושה חודשים שדיברת עליהם, ופנחס שיימן, זה הסוף, זה ממש ממש דקה ואני מסיימת, הציע תיקון ולתקן, להוסיף התייחסות ל-12 שבועות, וחייקה גרוסמן, שהיא הייתה יו"ר הוועדה, אמרה, המומחים אמרו לנו שלא צריך את זה. אם היינו מקבלים את ההצעה של מרשה פרידמן בהתאם לרצון האישה, היה צריך להוסיף גיל ההיריון. אבל מכיוון שהוועדה מחליטה לא צריך, הם כבר יחליטו לבד, וכך נולד החוק הזה. ולסיכום, כשאנחנו מסתכלות ומסתכלים על חוק ההפלות הישראלי, יש לנו חוק שהוא מרתק, מכיוון שהוא חוק אוסרני ומתירני בעת ובעונה אחת. מצד אחד חוק שבהיעדר עילה סוציו-אקונומית, נשים נשואות, לרווקות יש עילה, אבל הנשואות צריכות לשקר, מה לעשות? אז את צריכה להגיד או שהמשך ההיריון יסכן את בריאותך הנפשית, או שאת נואפת, זה מה שיש המון דאטה על זה, לא אכנס לזה, אבל זה מה שנשים עושות, וכשהן עושות את זה, אז הוועדה מיד מאשרת, ואף אחד לא בודק.
המנגנון של הוועדה הוא מאוד מאוד בעייתי, הוא משפיל, הוא בעצם לרצון האישה אין שום משמעות. יש כאן הסדר שהוא משפיל מעצם טבעו. נגד רווקות וניאוף הן עילות למיטב ידיעתי ייחודיות להסדר הישראלי. אני לא הצלחתי למצוא עוד הסדר שמכיר בעילות כאלה כעילות להפסקת הריון. ובכלל, בכל הנושא של הפסקת היריון בשלבים האחרונים של ההיריון, בשלבים המאוחרים, הסדר הישראלי מאוד יוצא דופן. אותן עילות בדיוק חלות מהיום הראשון להיריון עד היום האחרון להיריון, וזה הרבה יותר מרחיק לכת ממה שהיה ברו לפני שהוא בוטל, וזה משתווה אולי בקושי למה שיש בשוודיה שנחשבת למדינה מאוד מתירנית. ואני מסיימת, ואני ממש לאחרונה סיימתי כתיבת מאמר שבו תיארתי את ההסדר הישראלי והתייחסתי לזה וקראתי לזה The Paradox of a Rightless Access to Abortion. חוק מאוד מאוד בעייתי במובנים האוסרניים שלו, ומצד שני נגישות משמעותית להפסקות הריון, חוק שאין בו שום רציונל של זכויות, ועדיין הוא ככה דוגמה מורכבת מעניינת, כאמור על רקע ביטול שפת הזכויות ביחס להפלות גם בארצות הברית. אז תודה רבה וסליחה.